מה יש בחוץ? פה יש לי כל מה שאני צריך. טלוויזיה, אינטרנט, 9 קילו צמר, מספיק לשבועיים לפחות. תגיד לי, מה עובר עליך? אני משתנה, צחי. אני מתפתח. אתה סורג! לקחתי החלטה ואני עומד בה. אמנם כשעופרי סיפרה לי שהיא נפרדה מחבר שלה כי היא אוהבת אותי, היה רגע קטן שכמעט נשברתי, אבל בדיוק היקום שלח לי את החיזוק שהייתי צריך. עופרי נפרדה מהחבר שלה בשבילך? כן. ואתה יושב פה וסורג? המזגן פה מקפיא את ווילסון. ולי חם, אז סיכמנו שבמקום לחבות אני אסרוג לו. צא מזה. החלום שלך יתגשם, אהבה שחיכית לא רוצה אותך. אני צריך להשאיר את עופרי בעבר, צחי.